מוקדם יותר היום צה"ל תקף בביירות באופן ממוקד וחיסל את ראש מערך המבצעים של ארגון הטרור חיזבאללה, איברהים עקיל. יחד איתו את שרשרת הפיקוד הבכירה של כוח רדואן. הם התכנסו מתחת לאדמה, מתחת לבניין מגורים, בלב שכונת הדחיה, תוך שהם משתמשים באזרחים כמגן אנושי. הם התכנסו לתיאום פעולות טרור נגד אזרחי מדינת ישראל. המפקדים שחיסלנו היום הובילו מאז 8 באוקטובר התקפות על אזרחי מדינת ישראל ותכננו לבצע עוד בהמשך. בשלב זה אין שינוי בהנחיות פיקוד העורף. אנחנו נעדכן בכל שינוי באופן מיידי. לצד זאת אני מבקש, תמשיכו לגלות ערנות ודריכות. אנחנו נמצאים בתקופה מתוחה. אנחנו לא פועלים להסלמה רחבה באזור. אנחנו פועלים אל מול המטרות שהוגדרו וכך נמשיך לפעול.